כל הנושא של לטייל בערים, בשטח של שלגים, קור, רוחות, רטיבות, צריכים להכניס משהו פה בראש, שהטבע קובע את החוקים, לא אתם. לפעמים רואים את התוצאות האלה, צר לי, שהישראלים לפעמים חושבים שהם אולי לא רק ישראלים. חזרתי עכשיו מנפאל לפני כמה חודשים, יש לא מעט אנשים מכל העולם שהלכו לטייל שם בטרקים ולא חזרו הביתה. בגלל זה אני אומר לכם, אתם צריכים להבין כבר שאתם יוצאים לאיזה טרק פשוט, אולי גובה 2,000-3,000 מטר, זה צריכים לשים לב. אני עכשיו הייתי בנפאל בשביל לחפש איזה גופה של איזה ישראל שפשוט עשה הכל לא נכון. לא חשוב מי, אבל הוא טייל לבד, הוא לא אוכל מספיק, יצא להטרק מאוד מאוחר. במקום הזה סביבות 6, זה הכי מאוחר בבוקר, הוא יצא ב-11, לא אוכל מספיק, כנראה לא שתה מספיק, וזהו, לא חזר. זאת, כל הדברים האלה שאתם יוצאים לטרקים כאלה, לטייל בעין גדי, לטייל ברמת הגולן, זה פינאץ. פה זה כבר מתחיל להיות די מסובך אם עושים טעויות. בגלל זה אתם צריכים לקחת כל דבר באחריות ולהבין שיש הגבלות גם כמה אתם יכולים לעשות. וכמו שאני אומר, הטבע קובע את החוקים בלי אפס. זה לא משנה אם אתה בסיירת מטכ"ל או ב-669 או פלס"ר גולני, שהוא מחליט שיש רוחות מעל 60 קמ"ש, וזה כאילו הגבול שבן אדם יכול להיות בחוץ. אם אתה לא הולך לאיזה מקום, לאיזה גסט-האוס או איזה מקום מוסתר, אתה פשוט הולך אחרי כמה שעות, לפעמים תוך שעה. כל הנושא של לעלות בגובה, זה בוודאי משפיע. בגלל שטח הררי, כמו שהוא כבר אמר פעמית, הנושא של המזג אוויר יכול להשתנות תוך כמה חצי שעה. מתחיל להיכנס רוחות, מתחילים להיכנס לתוך העמקים, אתה הולך על איזה רכס, אתה מתחיל להרגיש את זה, אתה מתחיל, קשה לך ללכת אפילו, יכול להיות שמש, אין שום בעיה. ונכנס עננים, נכנס ערפל, שם הם אומרים, תגיע למקום הזה של תצפית, כי בסביבות 1-2 מתחיל להיכנס עננים, קבוע. הבן אדם הזה לא הגיע לנקודה הזו, כי הוא פגש כמה תיירים שהיו בחזרה, בשעה 3, ועוד לא הגיע לסוף, והוא צריך לחזור גם, לגסט-האוס. אז במקום להסתובב איתם ולחזור לגסט-האוס, הוא המשיך. למה? הוא שלם את החיים שלו, הדבר הכי יקר. שלג, שמאוד בעייתי ללכת לטייל בשלג, אם אין לכם את הניסיון ואת הציוד הנכון, שלגים שם, מדרונות, קצת קרח, אתה מתחלק, אתה אף קבינמט, אתה מתרסק בין הסלעים, ואף אחד לא יודע מזה. זה קשה מאוד למצוא אותך. עוד דוגמה מהטיול בנפאל, שלא קשור לשלגים אבל להרים, הייתה איזה הולנדית מבוגרת בסביבות 65, יצאה שם לטייל עם הבת שלה עם איזה מדריך פורטר. הם היו בתור גסט-האוס, אנחנו עולינו למעלה והם יורדו למטה. בבוקר, בדיוק כשהיינו צריכים להתחיל לטפס בפורטר שלהם, המדריך בריצה וצועק, היא נפלה, היא נפלה. הם הלכו איזה 10 דקות, והיה איזה מדרון, היא הסתובבה להגיד משהו לבת ועשה איזה צד לא נכון, נפלה איזה 100 מטר. אבל מדרון של הרים ושיחים, אבל שיפוע של איזה 70-80 מעלות. שברה כמעט כל העצמות בגוף, אף, שיניים, קרסול, ידיים, צלעות. אם הייתה לבד שם, אף אחד לא היה שם לב לזה. ובגלל שהיו אנשים ובגלל שהיה לה מדריך ואת הבת, אז היינו צריכים לרדת שם. אני ישבתי שעה עם לדמן ועשיתי אלונקה. פתחתי ענפים שם, כזה באזור של יער. ואז היינו צריכים לעלות אותה, והגיע מסוק, מקטמנדו הוא לקח אותה. אבל אני אומר, בן אדם שהיה לבד שם, הוא היה נשאר שם עד היום. כל מה שכתוב פה, גם הנושא של לדעת לנווט באזור של, זה מתחיל לסגר, אם אתה לא יודע בדיוק איפה אתה, אתה מנסה לעבוד עם השעון אולי, לדעת איפה אתה, GPS, תמיד יש את החוק של מרפי, אתם מכירים את זה? כשאתה רוצה שמשהו מתחיל לעבוד, הוא לא עובד. מצפן,
זה דבר, הוא אף פעם לא מתקלקל, הוא תמיד עובד. השעון, יכול להיות שהסוללה מתחילה בגלל הקור, הסוללות הולכות יותר מהר, אבל זה אף פעם לא מתקלקל. תמיד עוזר להיות עם כזה בכיס. לא בתרמיל, כי יכול להיות שאתה מאבד אותו, תשים אותו בכיס. וזה מאוד מאוד חשוב, כי הנושא של ערפל ועננים, אתה נכנס למין ורטיגו כזה, אתה לא יודע אם אתה מטפס או יורד. אין לך נקודה להתייחס לי, הכל לבן, וזה קורה לנו בחרמון גם לפעמים. שהכל, הכל לבן, ואתה לא יודע אם אתה יורד או מטפס. רוחות, זה אחד הדברים שגורם לבן אדם בעצם להפסיד את התחרות נגד הרוח. אומרים יש ארבע דברים, זה הרוחות, הרטיבות, זה שאתה יושב או שוכב על משטח קר, זה לא צריך להיות שלג, יכול להיות על צלעים, על קרקע בוצי קצת, וכל הזמן שאתה עוד חי, מקווה שאתם עוד חיים, אז אתה מקרין חום לסביבה קרה. בן אדם, אנחנו אוהבים להיות בטמפרטורה של ספות 28 מעלות, זה הכי כיף, אז אפשר להיות כמו אדם וחווה, בלי ביגוד, אבל כמה שזה יורד הטמפרטורה, מתחיל להיות קר וצריך להוסיף ביגוד. הרוחות, מה הם עושים? הם לוקחים אותנו את החום גוף בגלל הביגוד שיש לנו, תכף אני נכנס לבזה יותר. רטיבות, יכול להיות ערפל, יכול להיות זה שאתה הולך ומתחיל להזיע, אתה לובש קרוב לגוף איזה בגד מקוטנה, שזה על הפנים, כי קוטנה סופגת את הרטיבות ואת הזיעה, ואתה לא יכול להתחמם, אתה מתחיל להתקרר. אור הטוב מאבד חום גוף 240 פעם יותר מהר מאור יבש. זה המון, המון. כשמישהו הולך עם תרמיל והוא רטוב על הגב והוא לא מחליף, רק צריך ללכת עם חומרים סינתטיים, טרמקס או פוליפרופילן, כל השמות האלה, שיכול להתייבש. ואם אתה הולך עם גופיית מקוטנה, אתה נשאר רטוב. אי אפשר לייבש את זה. ואז אתה מאבד חום גוף. אז יש לנו רוחות, שלוקח ממך חום גוף, רטיבות, שלוקח ממך חום גוף. אתה מתיישב בהפסקה או אתה עושה משהו, אתה עייף, מתיישב על איזה משטח קר, כל הטוסיק שלך נרטב, מהבוץ או מהשלג או איזה סלע שאתה יושב שהוא מאוד קר, אז אף פעם אל תישב על משהו שהוא בלי לשבת על איזה תרמיל או אפילו לעמוד, זה מעדיף לעמוד. וכל הזמן שאתה חי, אתה מקרין את החום לסביבה שלך, ואתה מאבד גם חום. אז זה ארבע סיבות, למה בן אדם לא מתמודד עם הסביבה הקרה. פגיעות קור, תכף נגיע גם לזה, אבל זה אחד פגיעות קור, זה קורה, אבל יש בעיה אחרת, זה היפותרמיה. היפותרמיה זה שאתה מאבד חום גוף לסביבה הקרה שלך, והגוף לא מספיק לייצר חום. מספיק, ואז אתה מתחיל לקרר כולך, כאילו כללית, ואז אתה מתחיל לעשות שטויות, ואתה מתעלף בסוף ומת. כל הנושא של גשם, ערפילים, שלג רטוב, סלאש קוראים את זה, זה כאילו שלג מולבב עם גשם, זה הכי גרוע, כי הכל נרטב, ואם אין לך נעליים, אין לך ביגוד מתאים לזה, אתה פשוט עומד באיזה רכס עם רוח, ואתה פשוט רועד מקור. ומה אני עושה עכשיו? אתה לא מתפקד,